לאמי, אף הבלון. כתבה ריקי זקן. לאמי, אף הבלון ממש בלי כוונה, כערף עין. אף בלונו של אמי עד לשמיים. אמי עצוב, צעדיו אל הבית. והנה אריה, רעמתו בשמש מסרק. אמי דמעות מחה, שלום חיה, אמר במבוכה. האם תועיל בטובך ללמד אותי שמחה? בלוני אף לשמיים, בלי כוונה, כערף עין. אמר אריה לאמי, כשאני שואג, אני שמח. נולדתי לשאוג. המשיך אמי צעדיו אל הבית, והנה כלבלב רץ לקראתו, מקשקש בזנב. אמי דמעות מחה, שלום כלבלב, אמר במבוכה, האם תועיל בטובך ללמד אותי שמחה? ראה, הבט לשמיים, בלוני שם אף, בלי כוונה, כערף עין. אמר כלבלב לאמי, כשאני נובח, אני שמח. נולדתי לנבוח. הגיע אמי אל הבית, פגש את עצמו בראי. דמעות מחה, שלום אמר במבוכה, האם תועיל בטובך ללמד אותי שמחה? ענה הילד בראי, אני ילד היודע לשאול, אני ילד היודע להרגיש את הכל. אני ילד היודע שהשמחה מסתתרת מאחורי לדמעות. אמר אמי, כשאני צוחק, אני שמח. נולדתי לשמוח.